שלום לצופי תודו, שמי שייקי שיאצו, ואני אדגים לכם טיפול צבא. קודם כל אני מתחיל להרגיע את המטופל, למדוד לו את הגובה שמתאים לו מבחינת הצוואר, וטיפה לשחרר את אזור השכמות והצוואר עצמו, לתת איזושהי תזכורת שפתוח פה, חיצות עדינות, מהפינה על אזור השכמות, כי בדרך כלל זה מחובר שניהם, בדרך כלל לחץ הוא בשכמות, ובעצם קצת לשחרר את הגוף, מתיחות קטנות כתפיים, אפשר גם באזור הראש, טיפה לשחרר, ולייצר פה איזושהי תנועה, עגולה, תחת. בדרך כלל למטופל זה מאוד נעים. זה שיש את האפשרות לכוון את הראש, נותן מקסימום טיפול יעיל וטיפול בצוואר. תודה.